משביעים את הלב. שלום וברכה, ערב שבת קודש, פרשת ויקל. פרשת ויקל, יחד עם פרשת פקודי שמגיעה בשבוע הבא, עוסקות בבניית המשכן בפועל. בשביל לבנות את המשכן, כפי שנאמר כבר בפרשת תרומה, צריכים בני ישראל לתרום ולתת מממונם בכדי להקים את המשכן. וכך מספרת התורה. ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש, איש איש ממלאכתו אשר הם העושים, ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם מידי העבודה למלאכה אשר ציווה השם לעשות אותה. ויצב משה, ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש, ויקלה העם מהביא. כלומר, החכמים שאחראים על בניית המשכן באים למשה רבנו ואומרים לו, אנשים תורמים יותר ממה שצריך. לא יהיה מה לעשות עם כל אותו זהב וכסף שאנשים נותנים, שהרי המידות של המשכן הן מדויקות, ולכאורה אין מה לעשות בכל העודף. לכן משה נותן הוראה וממש עוצר את האנשים שרוצים לתת עוד ועוד. ומסיים את התורה ואומרת, והמלאכה הייתה דיים, לכל המלאכה לעשות אותה והותר. על הפסוק האחרון הזה, והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה ויותר, כלומר שזה הספיק והיה יותר מדי, מביא השפת אמת בשנת תפריש למדי חידוש יפה בשמו של אור החיים הקדוש. אומר השפת אמת ככה, ובספר אור החיים מדייק, לשון היה דיים ויותר, דסתרי הדדי. ישנה סתירה בין דיים, שזה בעצם המידה המדויקת בדיוק כמה שצריך, לבין הותר, שזה אומר שבסופו של דבר, למרות שניסו לעצור אותם, בסופו של דבר נתקעו עם יותר מדי נדבות ויותר מדי תרומות מעבר למה שצריך עבור בניית המשכן, וזה כמובן סותר. אומר השפת אמת, והוא זל, כן, אור החיים הקדוש, תרץ, שעל ידי היתרון שהיה בנדיבות בני ישראל, שילם להם הקדוש ברוך הוא שכרם. וכלל היתרון גם כן במלאכת המשכן, עיין שם דברי פי חכם חן. כלומר באמת, אומר אור החיים הקדוש, הם נתנו יותר ממה שהיה צריך. אבל בגלל שאותו יתרון, אותה נדיבות נוספת, נעשתה בנדיבות הלב, היא הייתה חביבה לקדוש ברוך הוא, אז הוא הכניס גם אותה לתוך מלאכת המשכן. נגיד את זה אולי בניסוח אחר. אם אותה עודף לא היה נכנס, כביכול הייתה נגרמת איזושהי עוגמת נפש לאנשים שרצו לתת וכבר אין מה לעשות עם התרומה שלהם. לכן הקדוש ברוך הוא שילם להם שכרם וכלל היתרון גם כן במלאכת המשכן. ולכן גם אותו יתרון הפך להיות בתוך אותו דיים, כלומר הוא נכנס לתוך הגבולות הללו של מלאכת המשכן הנצרכת. השפת אמת אמנם משבח את פירושו של אור החיים הקדוש וכותב עליו דברי פי חכם חן, אבל הוא מציע פירוש אחר. בשביל הפירוש הזה הוא מביא קודם כל נקודה עמוקה מאוד בשם הבעל שם טוב הקדוש. הוא אומר קודם כל, מה בעצם, למה כל כך חוששים אותם צדיקים וחכמים שבאים למשה רבנו ואומרים נותנים כאן יותר מדי? מסביר השפת אמת, החשש שהם לא היה שישאר להם עודפים שלא ידעו מה לעשות איתם, כן? מקסימום יחזירו למי שתרם. הנקודה היא נקודה אחרת, שכשיהיה יותר מדי התנדבות, יכול להיות שזה יפגון ברצון, יכול להיות שזה לא יהיה באמת לשם שמיים. כלומר, דווקא כשאתה עושה עוד ועוד ועוד, לפעמים אתה כבר נסחף אחרי האווירה הזאת של לתת, כמו שלפעמים קורה היום שיש כל מיני קמפיינים ואנשים מתחילים להיסחף וזה, וכבר בעצם אתה שוכח את המטרה שלשמה באת ואתה נהנה מכל המעטפת מסביב, מכל הרעש, מכל העמולה, מכל האקשן שנוצר. אז לכן אותם חכמים, אותם צדיקים שהיו באותו הדור חששו שעודף הנדיבות הוא כבר פוגע באותו רצון אמת לשם שמיים. וכמובן שהכל הולך אחר הרצון לשם שמיים. המטרה העיקרית היא לא הנתינה, אלא יצירת אותה נדיבות שבלב. ואז הוא מסביר לפי זה את העניין העמוק של רצו ושוב, שמצד אחד אנחנו צריכים לפעול קדימה בנתינה, בעשייה, בחסד, ומצד שני יש לנו גם את המגמה ללכת אחורה, את השוב, לבוא ולומר אולי אנחנו לא ראויים, אולי זה מעל מדרגתנו, אולי בעצם אנחנו צריכים לקבל איזושהי רע, איך בכלל אנחנו חושבים שאנחנו ראויים לתת משהו לאותו משכן קדוש. בזווית אחרת של אותם דברים, כשאדם גומר כל מעשיו, כשאדם משלים ורואה שהכל מצליח, לפעמים הוא בא מזה לידי גאווה, שזה כמובן קלקול גדול.
לכן יחד עם המגמה של הרצו, של הנתינה, של העשייה, יש גם את המגמה של העצירה, של הלכלות, של לחזור באמצע לאחוריו, בחושבו לפני מי הוא עומד. ואומר השפת אמת, זה עצמו תיקון המעשה כראוי, כלומר מצד אחד לתת ומצד שני לעצור, מצד אחד לרוץ קדימה ומצד שני לראות אולי בעצם אני לא ראוי לכל העניין הזה ולחשב מסלול מחדש. וממשיך השפת אמת ואומר שמשה רבינו והחכמים שמרו את מעשה בני ישראל, כלומר כאשר הם עצרו אותם הם בעצם עשו את זה לטובתם, כדי לשמר מצד אחד את רוח הנדיבות ומצד שני את רוח היראה וההתבוננות שאולי בעצם אנחנו לא ראויים לתת. לפי הדרך הזאת אפשר גם לבאר את אותה סתירה שעמד עליה אור החיים הקדוש בתחילת הדברים, בין המלאכה הייתה דיים לבין המלאכה הייתה הותר. לפי דברי השפת אמת עכשיו העניינים התבהרו היטב. ויקלה העמי להביא, אותה עצירה היא בעצם זאת שתקנה את היתרון. כלומר, למרות שהיה יתרון, למרות שהיה רצון בעצם לתת יותר, הדיים תיקן את היותר. הדיים שהוא מעין הבלמים, הוא נצרך כדי לבוא בשילוב יחד עם היותר, שהוא העניין הזה של המנוע. כיוצא בדבר, אומר השפת אמת בשם החידושי ערים, וגם אנחנו זכינו כמה פעמים לשמוע את זה מהסבא זיכרונו לברכה, על הפסוק מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב, שהנדיבות, אותה נדיבות של אברהם אבינו, בת נדיב, ביתו של אברהם אבינו, צריכה את הנעלים, צריכה את הנעליים, שהם העניין של המנעל, של השמירה, שלא יתפשט הרצון והחשק לדברים אחרים. כלומר, מצד אחד אנחנו באמת רוצים פרץ של נדיבות ושל עשייה ושל תרומה ושל התלהבות, אבל אותו דבר עצמו גם כן צריך את הנעל שתעצור ותגיד עד כאן. וגם אותה עצירה היא חלק מבניין האישיות של האדם, שזאת לא הופכת להיות איזושהי סחפות סתמית, הסחפות של אחרי אווירה, הסחפות של אחרי איזה רעש ואקשן, אלא שיש כאן נקודה אמיתית ולכן היא גם יכולה לעצור. כשם שמקבל שכר על הדרישה, כך מקבל שכר גם על הפרישה. ואותה בת נדיב, הפעמים של היפים, דווקא כאשר הם נמצאים בנעלים, באותם נעליים שעוצרים את הנדיבות הזו. בעזרת השם השבוע, מגיע גם ראש חודש אדר, כמו שאומרת המשנה, באחד באדר, משמיעים על השקלים ועל הכליים. מה הקשר בין השקלים לבין הכליים? אלא שהשקלים זו העניין של הנדיבות, והכלאיים זה לעצור את התערובת. וגם כאן יש את אותה בחינה, כלאיים כמו ויקלה העמי להביא. באותה עת שאנחנו משמיעים על השקלים, באותה עת שאנחנו מעוררים על הנדיבות והרצון הטוב לתת ולתרום, כמו שאנחנו רואים באמת בעם ישראל את הרצון לתת לדברים טובים, לפרויקטים טובים ממש בשפע, יחד עם זה צריך גם כן את אותו ויקלה העמי להביא, זה הכלאיים שבאים ועוצרים. ולכן גם כן יש לנו את אותו עניין של העשיר לא ירבה. אותו עשיר גם כן צריך לדעת שיש גבול לנדיבות, והגבול הוא מתי שהוא מתחיל להגיע לגבות הלב, מתי שהוא מתחיל להגיע לגאווה, מתי שבעצם ההתלהבות היא כבר לא התלהבות זכה ונקייה, אלא משהו שמעורב בו דברים אחרים, אז זה המקום לעצור. ואותה עצירה ואותה כליה היא לא פחות עבודת השם מאשר העבודה של הנדיבות. זה הרצו ושוב, זה הפעמים בנהלים, וזה השקלים והכליים שמופיעים יחד. שנזכה בעזרת השם. שבת שלום ומבורך.